שבוע שעבר התחלנו את ענייני עונשי גיהינם, ודיברנו על כמה צורות שונות שבגיהינם דנים את נפשות הרשעים שלא הלך בדרך השם, והבאנו את הסיפור מהגמרא בגיטין בדף נ"ו עמוד ב', ששם הגמרא מספרת על אונקלוס שרצה להתגייר והעלה שלושה רשעים באוב, אחד מהם היה טיטוס, השני היה בלעם, והשלישי היה ימח שמו וזכרו ישו, והוא שאל אותם אם כדאי להתגייר או לא כדאי להתגייר, וקצת תמנו מה הוא מעלה נשמות של רשעים, היה צריך להעלות נפשות של צדיקים שיגידו לו אם להתגייר או לא. הבאנו בזה שתי תירוצים, והתירוץ העיקרי זה מה שעלה לי בראש לומר, שכיוון שדחו אותו ישראל, וככה אומרת הגמרא יבמות ממזיין, שורה אחרונה, גר שבא להתגייר בזמן הזה, אומרים לו מה ראית להצטרף לאומה זו, אינך יודע שהם סחופים בצרות, אנחנו לא רוצים גרים, אנחנו לא דת מיסיונרית, אנחנו בדיוק הפוך, דוחים אותם. למדנו את זה שלוש פעמים, כתוב במגילת רות פרק א', לך נשוב נא אישה בית אימה, יעש השם עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים ועמדי, ואחרי זה עוד פעם נעמי דוחה את רות ועורפה, לך נשוב נא אישה בית אישה, ופעם שלישית אומרת להם עוד הפעם לך נשוב נא, למה בנותיי, כי יצא ביד השם, כי אמר לי שדי וכו'. אז שלוש פעמים דחתה נעמי את רות ועורפה, מכאן ששלוש פעמים דוחים את הגר. אחרי שלוש פעמים, כיוון שראו שהוא מתעקש, מודיעים אותו מקצת מצוות קשות וקלות, ואם הוא אומר רוצה, רות דווקא בא, ואז משאירים אותו ומכניסים אותו תחת כנפי השכינה. אז כנראה שטיטוס לא רצה להעלות נשמות של ישראל ולשאול אותם, כי הוא היה יודע שידחו אותו, כי צריך לדחות את הגר. לכן הוא העלה נפשות של רשעים. מה שמעניין, זה היה הטעם, וממה שעולה שם משלושת הרשעים האלה, כל אחד דנים אותו בצורה אחרת. את טיטוס שורפים, את בלעם הוא נידון בזרע רותח, והשלישי ישו, במה הוא נידון? צואה רותחת. אז שבוע שעבר התחלנו את סוד השריפת הנפשות של הרשעים בגיהינם, והסברנו איך יכול להיות, הרי אש כזאת של העולם הזה לא שולטת אלא ברוחני ולא בגשמי, כמו שהבאתי את הגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ח עמוד א', שהגמרא מספרת שם על רבי חנניה בן תרדיון, שהעלו אותו למוקד על זה שהוא למד ולימד תורה ברבים, עד שאמר לו רבי יוסי בן קיסמא, תמה אני עליך, אינך יודע שאומה זאת מן השמיים המליכוה, שהרי החריבה את ביתו, שרפה את היכלו, הורגת את טוביו, איבדה את חסידה ועודה קיימת בשמיים. אמר לו, תמה אני עליך אם תמות ביתת עצמך, אומרת הגמרא, והוא לא אבה לעצתו, והמשיך ללמד תורה ברבים, ותפסו אותו הרשעים, והציתו אותו על המוקד, באש, בכיכר המרכזית, כיכר רבין. כן, אז שם העלו אותו על המוקד, וקלסטנורי קפץ יחד איתו לאש וכו', והסיפור הידוע, ושאלו אותו תלמידיו כשראו אותו כאילו מסתכל על משהו, אז ראו אותו, שאלו אותו, רבנו מה אתה רואה? אמר להם, גבילים נשרפים אותיות פרוחות באוויר. אז כבר הזכרנו שכל העולמות כולם, וגם הנפשות והנשמות בני האדם, הכל נוצר מהאותיות, ועל זה הוא רמז, גבילים זה הספר תורה, היינו הגוף של הבן אדם נשרף, אבל אותיות זה הנשמה שהיא מאותיות פורחות באוויר. וזה הסוד על בצלאל בן אורי, ברכות דף נוני עמוד א', יודע בצלאל לצרף אותיות שנברא בהם שמיים וארץ. עד שמשה רבנו תמה עליו ואמר לו, בצלאל היית? איך אתה יודע את הדברים האלה? אבל כיוון שבצלאל היה צדיק ומזוכח, אז הוא כיוון בדעתו. דומה למה שאומרת הגמרא במסכת זבחים דף י"ג עמוד א' על רבי עקיבא בן יוסף, שהיה מכוון בדעתו למה שאחרים קיבלו מרבם. זאת אומרת, היה לו סברה כל כך דקה וישרה ומוח כל כך זך, שהוא היה יודע מה שאחרים קיבלו, קבלה למשה מסיני, הוא כבר היה מכוון בדעתו. אז גם כאן היה כאן רמז דק, שהאותיות זה רמז לנשמה, והיא פורחת והאש לא שורפת. אז איך אמרנו שנשמת נשמות, נפשות הרשעים נשרפים בגיהנם? אז תירצנו שזה לא אש כמו העולם הזה, זה אש מיוחדת, אש דקה, והבאנו לזה ראיה ממה שלמדנו בזוהר נוח דף סמכתת עמוד א', על נער דינור דנגיד ונפיק מן קודמוי, והגמרא מספרת שהזוהר כותב שמה שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר אומה, הוא קודם מעביר את השר שלה מהשמיים. אז זה מה שכתוב, יפקוד אדוני על צבא המרום במרום, ורק אחר כך על מלכי האדמה באדמה. קודם כל מעביר את האומה, ושואל שמה את השר של האומה, ושואל שמה הזוהר, ואיך מעביר את השר של האומה, מה הוא עושה? אז הזוהר כותב שמה, ואך מתעברין כמה, איך מעבירים את השר? תראה את הזוהר אל האב ארלון בנורה דדליק, כי השם אלוקיך אש אוכלה הוא. זורק הקדוש ברוך הוא את המלאך לתוך הנער דינור, ואז מחלה אותו, ומכאן למדנו שהמלאך עצמו עשוי מאש, שנאמר, עושה מלאכיו רוחות משרתיו,
אש לוהט, אז המשרתים של הקדוש ברוך הוא הם אש. אז איך אש שורפת את האש? ומכאן הבאנו את הגמרא בדף כ"א יומה שיש אש אוכלת אש, ויש כמה מינים וסוגים באש, ולכן האש ששולטת על נפשות הרשעים בגיהינם, זאתי אש מיוחדת דקה שמצערת ויכולה לשלוט אפילו ברוחני. זה כל החידוש. ולכן הגמרא בפסחים בדף נ"ד עמוד א' מחלקת אור דידן עברי במוצאי שבת ואור דגיהינם עברי ביום שני. מה ההבדל? הרי זה אור, זה אותה אש, אלא בהכרח שזה לא אותה אש. האור שלנו, האור שלנו נבראת במוצאי שבת, לכן במוצאי שבת מברכים על האש. הטעם הפשטי שאדם הראשון פחד כי סוף סוף הוא ראה שיורדת החשיכה. אדם הראשון נברא ערב שבת, כמו שמוכח מהגמרא במסכת סנהדרין למתחת עמוד ב', אבל הגמרא אומרת שמה שלא שקעה החמה, זה היה יום האריכתה, הוא נברא בראש השנה, זה היה יום האריכתה, ואז הוא לא פחד בהם מהלילה, כי לא היה לילה. אדם הראשון מהרגע שנברא עד מוצאי שבת היה יום, ואז כשהוא ראה שהתחילה השמש להעריב ולשקוע, אז הוא פחד ואמר שם הזה שכתוב בי בכללה הוא ישופך הראש. פחד, זימן לו הקדוש ברוך הוא שתי אבנים של אש, כי שם זה בזה ויצא האור, וידוע שנחשים מפחדים מאש. ולכן מכאן יצא שמברכים במוצאי שבת על האש, כי זה הפעם הראשונה שהיא נבראה. אבל זה אש של העולם הזה, אש של העולם הבא נבראת ביום שני, וזה אש דקה שמחלה אפילו את הרוחניות. וזה מה שכתב הרמב"ן, הזכרנו בשער הגמול, באות קוף חף א', שער הגמול של הרמב"ן, והוא כתב שכל מה שנברא יותר מאוחר בבריאה הוא יותר גשמי, מה שנברא יותר מוקדם הוא יותר רוחני. ולכן אתה תראה ביום הראשון מה נבראו? יום הראשון הראשון מה נבראו? אז המדרש אומר מלאכים נבראו ביום הראשון. וירא אלוקים את האור כי טוב, ברא את האור, זה האור של המלאכים. היי תגיד, אבל אחר כך ברא ביום הרביעי את השמש. זה לא השמש, זה שמש גשמית. אור והמלאכים, זה כמובן ביום הרביעי, זה ביום הראשון. ולכן ככל שמתקדמים יותר, אומר הרמב"ן, הנבראים נעשים יותר גשמיים. ואתה עכשיו אתה תראה שהאדם, הוא נברא ביום השישי, הוא הכי גשמי מכולם. ויותר גשמי, יותר גשמי, הם לא נבראו בשישי. אז תראה שהם לא נבראו בשישי. לפי זה יוצא שהאור של גיהינם נברא בשני. אור שלנו בעולם הזה נברא מוצא שבת. אז תראה בכלל לא קרב זה אל זה. זה בכלל שיא הרוחניות. זה כמעט בתחילת הבריאה. והוא שיא הגשמיות בסוף הבריאה. ולכן, כך כותב הרמב"ן, ומכאן אנחנו למדנו שיש נשמות של רשעים, שיש אש מיוחדת שורפת ושולטת ברוחניות. אחר כך הבאנו את הגמרא בראש השנה בדף י' ז' עמוד א', שהגמרא אומרת שם על פשעי ישראל שהופכים להיות אפר תחת כפות רגלי הצדיקים. ותמנו על הסוגיה הזאת, מה זאת אומרת? אפר, כי מהגמרא עולה שנשמתם נשרפת, רוח מפזרתם לאחר י' ב' חודש. זה לשון הגמרא, ראש השנה י' ז' עמוד א', ותמתי. איך זה הגיוני? רק אחרי י' ב' חודש הם הופכים להיות אפר. הלו בזוהר מבואר דברים אחרים, וזה כמובן בזוהר תרומה, קוף נון א' עמוד ב', הזוהר כותב שמה שרק אחרי שמתעכל הבשר, אז הם הופכים להיות אפר תחת כפות רגלי הצדיקים. אז תחליט, אחרי שמתעכל הבשר או אחרי 12 חודש. מה תירצנו? מה תירצנו? מה שקדם, מה שקודם, בדיוק, מה שקודם, אם הוא נקבר באדמה שהיא אדמה קרה, כמו בקנדה, ניו זילנד, אירופה, אז ייקח לו זמן, אז מה, הוא לעולם לא יהפוך אפר תחת כפות רגלי הצדיקים? אז צריך לומר שכנראה הפשט שי' ב' חודש, ואם הוא נקבר באדמה חמה, כמו הגמרא משבחת האדמה של ארץ ישראל, שזאת היא האדמה שמעכלת את הבשר, אז יש בזה מעלה האדמה שמעכלת את הבשר, לכן המתים שמתים בחוץ לארץ שמים עליהם קצת מאפר ארץ ישראל. הפשט ששמים עליהם מאפר ארץ ישראל, כי כתוב בפסוק וכיפר אדמתו עמו, סוף פרשת האזינו. אז משה רבנו, כשהוא שר את השיר הידוע שלו, אזינו השמיים ודבר, תשמע ארץ אמרת פי, יערוף כמטר לקחי, תזל קטל אמרתי, איך הוא חותם את השירה שלו? ארנינו גויים עמו, כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו, וכיפר לאדמתו עמו. אז מכאן אומר הזוהר שהאדמה של ארץ ישראל מכפרת, זוהר פרשת ויחי בדף האחרון, והזוהר כותב שם על הפסוק, וישים אותו בארון במצרים, שאת המתים בחוץ לארץ קוברים בארונות,
אבל בארץ ישראל לא קוברים בארונות. בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, רק חיילים קוברים בארונות בארץ ישראל. למה? חוק מתכל, כדי שלא ישנו, שאם לא נשאר גופה, לא נשאר זה, אז בר מינן. אבל אז קוברים בארונות. אבל עליו אחי, צריך לקבור באדמה של ארץ ישראל שהיא מחפרת. והסיפור הידוע עם הרב חידה, שאלו את הארון שלו מליבורנו שבאיטליה, ולא ידעו אם לפתוח את הארון או לא לפתוח את הארון, עד שהרב מרדכי אליהו היה שם, בדיוק קברו אותו בכניסה להר המנוחות, ממש שם. והוא אמר להם, תשמעו, לפתוח את הארון, פחד אלוקים, מי יעיז לפתוח את הארון של הרב חידה? זה איש האלוקים קדוש. מאידך גיסה, לא לפתוח, ניחא לצדיק, שאדמת ארץ ישראל תכפר. אז מה עשו? עשו חורים בארון, ונזהרו כמובן על הגוף, וניחא לצדיק, וניחא לכבוד שלו משתי הכיוונים, גם לא פתחו אותו, והרב מרדכי אליהו כל ימיו התאווה להיקבר לידו. היה צריך לקבור שם איזה רב אחר. אין טעות בעולם. היה מעט השמיים, הוא זכה ונקבר שם. הייתי שם, שמתי גם את הספרים שלי שם, פלא פלאות, איזה הרגשה של צדיקים, שתי צדיקים. אבל יש הלכה בשולחן ערוך, אין קוברים צדיק גדול אצל צדיק קטן. ולא שאני עכשיו נותן ציונים מגדול מקטן, אבל בכבוד, הרב חידן הוא באמת. וזה הרב מרדכי אליהו, אבל הוא גדול, אבל אז איך? הרי זה לא, ברור שהרב חידה זה כמה מדרגות למעלה מהרב מרדכי אליהו, שגם הוא היה גאון גדול וצדיק וקדוש ועבד השם ונגבור תהלל. אז איך? לכאורה. אז צריך להגיד שאין לך צדיק אלא של ימיך. אין לו לדיין אלא מה שעיניו רואות. הוא, אם הרב מרדכי אליהו היה בתקופת הגאון חידה, הוא היה כמו הרב חידה. אז לכן אנחנו קוברים, אין קוברים צדיק גדול אצל צדיק שאינו גדול, צדיק גמור אצל צדיק שאינו גמור, צדיק קטן לצדיק גדול, זה באותה הדור, באותו הדור. על הרב מרדכי אליהו, אם הוא היה בתקופה של מרן החידה, הוא בעצמו היה גם מרן החידה. אין ספק. ולכן ככה זכה מהשמיים, מגלגלים זכות לזכאי וחובה לחייו, מסכת סנהדרין דף ח' עמוד א', והוא קבור שמה. אז מי שהולך לשמה, עשו שמה גם חדר מתחת לאדמה כזה, אתה לומד, משהו מאוד מאוד נחמד, קפה וזה, אתה יושב, לעילוי נשמת, בא, ברוך השם, זה מאוד מאוד נחמד, יש שמה גם ישוב הדעת ללמוד. יש הרבה מקומות שאני נכנס, לא מסוגל ללמוד שמה, לא יכול, אין קליטה, אין תדרים. אבל שמה, איך שנכנסתי, ישר פול קליטה, 5 נקודות של הקליטה, הכל עובד טוב. אז כן, גם, יש כזה גם שמועה. אני לא יודע, אני לא הייתי שמה. אבל שמועה, כן. בכל מקרה, אז סוף סוף יש ניחא למתים שהם נקברים באפר של ארץ ישראל. עוד טעם, למה שמים אפר של ארץ ישראל? כי האפר של ארץ ישראל מחלה את הגופה מהר. ויש בזה נחת לגופה. כמו שהבאתי את המשנה במסכת אבות, רבי לויטס אומר, הווה שפל רוח, הווה מאוד מאוד שפל רוח. למה? תקוות אנוש רימה. אז אני בחידושים שלי על מסכת אבות, עוד לא פרסמתי, יש עוד חזון למועד, אני עסוק עכשיו בספרים אחרים. אבל כל פעם שיש לי חידוש, אז אני כותב את זה שמה. ושמה כתבתי, למה כתוב מאוד מאוד? הווה שפל רוח. או הווה מאוד שפל רוח. למה מאוד מאוד? למה פעמיים מאוד? אז כתבתי מאוד מאוד, מאוד כותבים בעברית בלי וב, עם חולם. אז מאוד מאוד זה אותיות אדם אדם. הווה מאוד מאוד שפל רוח. למה? אם אתה תהיה אדם, צ'יק צ'אק יקבר הגופה שלך וצ'יק צ'אק היא תהפוך לאפר. הרי מה הפשט? מה הוא אומר? הווה מאוד שפל רוח שתקוות אנוש רימה. ושאלו כל המפרשים, וכי אדם מקווה להיות רימה? כל אחד פירש לפי דרכו. לפי הזוהר כן, הוא מקווה להיות רימה, כי על ידי שנפסק הגוף, הדין בגוף, נפסק הדין בגיינם, כך כותב הזוהר. אז ממילא הוא מחכה להיות רימה. אז זה מה שהוא אמר מאוד מאוד. אם תהיה מאוד, היינו בן אדם, אדם, אתה תהיה אדם, שפל רוח, אז מאוד ישר יגלגלו אותך מהר מאוד לאדם אחר. אז יש פה שתי אדם, שתי מאוד, מאוד מאוד, אדם אדם. אדם אחד, אם אתה תהיה אדם שפל רוח, אז אתה תצטרך להתגלגל, אז אתה תתגלגל ישר להיות אדם אחר, ויש בזה מעלה. מעניין שלפי הזוהר פרשת תרומה בדף קוף מם א', רש מם א', והזוהר כותב שמה בדף רש מם א', שצריך לקבור את האדם מהר, שיכול להיות שבאותו יום הקדוש ברוך הוא רוצה לגלגל אותו לעולם. אז זה לא כל כך כמו הזוהר שאומר שרק אחרי שמתעכל הבשר,
אבל יש לפלפל בזה, יש לי גם דרך ישוב, אבל הכנתי לכם את ההמשך של השיעור, לא רוצה להיכנס בזה. אבל מה שמעניין, שסוף סוף כן צריך אדם להיות שפל, הכי טוב לו, תהיה שפל, תהיה ירא שמיים, כל יסתדר לך, אבל תנסה כמה שפחות לעשות בעיות, אחר כך משלמים על זה ביוקר בגיהנם. אז קושיה, היה לנו קושיה, פעם כתוב בגמרא י"ב חודש, ואז הם הופכים לאפר, פעם כתוב מהזוהר, אחרי שמתעכל הגוף, ואנחנו ישבנו את זה פה, שהפשט תלוי איפה הוא נקבר, ואז הבאנו את אוצר המדרשים שהוא כותב כל י"ב חודש נעשים נפשות הרשעים האפר בגיהנם, משמע מיד איך שהוא נקבר, הוא לא אמר במי שמתעכל, כל י"ב חודש, ממתי ספרים את י"ב? אז יש מחלוקת לעניין מה? לעניין היורצייד, הקדיש, לעניין היום האבלות, יש בזה בלי סוף, אבל זה מיד, זה בטח הרבה לפני שהגופה נרכבת. אז איך המדרש אומר באוצר המדרשים, עמוד 91, מסכת גיהינם, פרק ד', כותב שמה שמיד איך שבן אדם נקבר, הוא הופך להיות אפר. אבל גם איננו הרואות שזה לא ככה במציאות. אז איך הוא אומר נהיה אפר? כנראה מדובר על אפר רוחני, זה הפשט, ואז נשמתו, הרי מה מדובר פה על הנשמות? לא דיברנו על הגופות. הנפשות הופכות להיות באפר בגיהנם, ואז ממילא צריך בזה עיון. איך אמר? ועוד ממשיך שם המדרש וכותב, ואחר כך נשמתם חוזרת בהם, והם יוצאים מגיהנם אחרי י"ב חודש. אז אתה רואה שהם כן יש להם אחרית. אז זה לא כמו שכתב הזוהר, שהם אחרי שהם מתעכלים, הם הופכים להיות אפר. וכל שכן לא כמו התלמוד במסכת ראש השנה י' ז', שאחרי י' ב' חודש הם הופכים להיות אפר. כאן משמע בתוך י' ב' הם חודש, ומשמע לפני עיכול הבשר. ואחרי י' ב' מה קורה? לפי הגמרא הם הופכים להיות אפר. הזוהר לא הזכיר מה קורה אחרי י' ב', לפי המדרש, אחרי י' ב' מקימים אותם, והם הופכים ללכת חזרה למקומם בגן עדן, כל אחד לפי הזכויות שלו. אז לכאורה זה קושיה. מה התירוץ? איך פעם מוצאים ככה, פעם כך? צריך לתרץ שמדובר ברשעים שונים, מדרגות שונות. יש רשע גמור ויש רשע שאינו גמור. ורשע גמור אחרי י"ב חודש נהיה אפר תחת כפות רגלי הצדיקים בגן עדן, ושיגיד תודה גם על זה. ורשע שהוא לא גמור, י"ב חודש הוא הופך להיות אפר, ואחרי י"ב חודש הוא מקימים אותו והולך למקומו בגן עדן. ברור? ואחר כך הבאנו את הגמרא, לא, ברור שאי אפשר לדבר. אחר כך הבאנו את המדרש בתנא דבי אליהו, ועל זה תמתי יותר מכולנה, שהמדרש בתנא דבי אליהו פרק ג' כותב שהצדיקים מתפללים על הרשעים בגיהנם. ומה הם אומרים עליהם שהם רוצים ללמד אותם כמה זכות? אומרים, ריבון העולמים, אנחנו היינו בעולם הזה, כי זה צדיקים של אותו הדור, מה אתה חושב שהם יהפכו להיות אפר תחת כפות משלי רבנו? אנחנו רוצים להיות אפר תחת כפות משה רבנו. מה? הם הרשעים של שהלכו למצעדי התועבה, היו אפר תחת כפות זה, 70 שנה חגגו. הנה עוד מעט נגמר הקדנציה. אם בגבורות 80, לא. ימי חיינו אומרים הציונים 70 שנה. הנה עוד מעט זה נגמר. עוד מעט נגמר, הכל נגמר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. 70 שנה. אולי יהיה להם גם 71, אבל זהו, 70, יבוא משיח, נגמר הכל. הרי צריך גם עיון, מה, למה הקדוש ברוך הוא נתן 70 שנה? אז יש נותנו בהם 70 שנה. אחר כך, זהו, הביתה. אם יהיה לנו זכויות, הם לא יגיעו ל-80, ואז יבוא משיח ויסדר את הכל. ואם לא, אז נחכה, מה נעשה? אז בכל מקרה, כשהם הופכים להיות כפות, אפר תחת כפות רגלי הצדיקים בגיהנם, תחת הצדיקים שהיו בדור שלהם. מה אתה חושב? שהם יהיו אפר תחת כפות רגלי הרב חידה? ברור שלא. אז אם זה ככה, הרשעים שחיו ביחד איתם באותו הדור, הם צריכים ללמד עליהם זכות, והם אומרים, תנא דבי אליהו כותב, שהם היו משכימים ומעריבים בתי כנסיות וקוראים קריאת שמע ומתפללים ועושים שאר מצוות. ותמנו על זה, אז איך הם יהיו בדיוק רשעים? איך זה יכול להיות? מה, תראה, כשהצדיק רוצה ללמד זכות על הרשע, שהפך להיות אפר תחת כפות רגליו, אז הצדיק הולך להקדוש ברוך הוא ומתפלל, ואומר, ריבון העולמים, הרשעים שהם אפר תחת כפות רגליי, תרחם עליהם, מסכנים, שמעו ליצר הרע שלהם, הם לא היו כאלה רשעים, היו משכימים ומעריבים לבתי כנסת, וקוראים קריאת שמע ומתפללים ועושים שאר מצוות, וואי, אז למה השארת עלינו? אם זה אתה קורא רשעים, אז שמרחם. יו, תראה זה,
אז אמרנו שהנה זה עוד ראיה לדור הזה, שיש הרבה כאלה, עם שטריימל וכובע ותחפושות ופאות, והם משכימים, הם משכימים. הולכים בתי כנסת, בתי מדרש, קוראים קריאת שמע, מתפללים ועושים שר מצוות, מה שבא להם. לא כתוב היו ירי שמיים, לא כתוב היו עבדי השם, לא כתוב היו לומדים תורה בלי פלאפון. לא כתוב שער מצוות, איזה שער מצוות. יש עובר את ישראל, פרורבו, עונג שבת, הדברים שהם על הדרך, ככה. לא היו מחזרים אחרי זה. אז מכאן, ב-400, אז מכאן מה שיצא, שאתה רואה שהם מעמיד אותם, והקדוש ברוך הוא מעמידה מאפרם על רגליהם. איי, אז איך? אז מדובר על רשעים, שלא היו כאלה רשעים גמורים, אבל רשעים גמורים הם בכלל הולכים לגיהנם ונשרפים. מכאן רציתי להביא סיוע לדברי הכסף משנה, וכיוון שסוף השיעור שבוע שעבר היה בחטף, אז אני רק רוצה להזכיר את זה, ואז אנחנו נמשיך למה שאנחנו הפסדנו והחמצנו שבוע שעבר. ואז הזכרנו שמה באורך, שמכאן רציתי להביא סיוע לדברי הכסף משנה, הלכות תשובה פרק ג' הלכה A, שכותב מרן רבי יוסף קארו, שפושעי ישראל בגופם יורדים לגיהנם, נידונים י"ב חודש, אחרי י"ב חודש גופם קלה, נשמתם נשרפת, רוח מפזרתם תחת כפלורת רגלי הצדיקים. זה לשון התלמוד. הוא לא מביא זוהר. כמובן שהוא לא מביא זוהר, אבל זה לשון התלמוד. ומה הוא ממשיך? עכשיו הוא מבאר את התלמוד מדילה, ממה שנראה לו, לרבי יוסף קארו, והוא כותב, כלומר, זכותו להם שהם תחת כפות רגלי הצדיקים, שיבקשו עליהם הצדיקים רחמים ויקימו אותם. מעניין שהוא לא מביא את המדרש, וזה ממש המדרש. המדרש כותב שיבקשו עליהם רחמים ויקימו אותם. אז אבל ראינו בזוהר ויקרא דף ט"ז עמוד ב', שהזוהר כותב נשמתם של רשעים, הם המזיקים בעולם. זאת אומרת, אם יש רוחות ושדים נכנסים ועושים צרות לבני אדם וכל מיני כאלה, זה הנשמות של הרשעים, שהן נשארו מרשעותן. אז איך אתה אומר שיהפכו להיות אפר ואז יקימו אותם בגן עדן? שוב פעם, מדובר על רשעים גמורים ויש רשעים שאינם גמורים. עד כאן עשינו בשבוע שעבר, והיום אנחנו רוצים להמשיך את הסוגיה הזאת בעניין השריפה של הרשעים, ואני מקווה שאנחנו נוכל להמשיך הלאה לצוער אותחת. וכולי. אז יש רשעים שכתוב עליהם שהאש שלהם לא תכבה לעולם. ככה אומרת הגמרא. ראש השנה בדף י"ז עמוד א', הגמרא אומרת, אמינים. יחיד אמימין, שואלת הגמרא סנהדרין דף קוף, מה זה מין? מי זה מין? אז הגמרא אומרת, כגון דאמרו, מה יענו לנו רבנן? מה מועדים לנו הרבנים? מי צריך רבנים בכלל? עזוב, שולמית אלוני, כזאת. שורש נחש צצפה, היא וחבר שלה יוסי, עכשיו חברו אותה, בדואית, לא יודע, לא נראה לי, אבל נראה לי, זה כאלה ששונאים ישראל, מה יענו לנו רבנן? מה מועילים לנו רבנן? לא אשרו לנו עורבה ולא התירו לנו יונה, לא התירו לנו יונה, כי התורה מתירה את זה, לא התירו לנו עורב, הגמרא אומרת, כי התורה אוסרת את זה, אז מה מועילים לנו הרבנים? מי צריך את הרבנים בכלל? אז אני מודה שיש כאלה שלא צריך אותם, אבל באופן הכללי צריך רבנים. צריך רבנים שיראו לנו את הדרך. גמרא אומרת, הלכת חכמים יחכם רואה כסילים ירוע. מי שנדבק בחכמים וכל הזמן שומע אותם, הוא מדבר עליהם וסוגד לחוכמה ולהיראה ולדבקות שלהם, הוא יהיה כמוהם. הגמרא אומרת שבת חף ג' מנדרחים רבנן, אב עולה בנין רבנן. מי שאוהב רבנים, הבנים שלו יהיו רבנים. מנדמוקי רבנן, אב עולה חתבני רבנן, יביאו לו בנים רבנן. שחתנים שיהיו רבנים. מנדדחיל רבנן, זה המדרגה הכי גדולה. מי שמפחד וירא מהרבנים, למה כל דבריהם כגחלי אש? לא, נזהר מכל פסיק ימין ושמאל מהכבוד שלו, דחיל רבנן, הוא גוף אהב את צור בדי רבנן. הוא בעצמו יהיה תלמיד חכם. ואיליו אהב אחי, ואם הוא לא, איפה הוא ואיפה להיות תלמיד חכם, ישתמו מלקמן דה צור בני רבנן. ישמעו את הדברים שלו כמו ששומעים לתלמיד חכם. אז היום יש תלמידי חכמים שלא שומעים את המילים שלהם. מדברים על הקרח. אבל מדובר על תלמיד חכם ירא שמיים, כי הגמרא אומרת שמי שירא שמיים קולו נשמע, שנאמר סוף דבר, הכל נשמע את האלוהים ירא. אז כתוב הכל בחף, ואנחנו דרשינן בקוף. הכל נשמע, מתי את האלוהים ירא? אם ירא שמיים, דבריו נשמעים. בכל מקרה, המינים והמוסרות, מי אלה מוסרות? אלה שמוסרים את ישראל להריגה. מויסר, מויסר.
אלה המויסרים. טוב, יש לי מה להגיד גם על זה, ועדיף לא לדבר יותר מדי. והמשומדים והאפיקורסים, משומדים אלה שהם השתמדו מהדת, הלכו לחפש להם אלוקים אחרים, והאפיקורסים אלה שלא מאמינים בכלום. שכפרו בתורה, אלה שכופרים בתורה, כפרו בתחיית המתים, אחד כזה גם לא קם בתחיית המתים, לא רק שהאש שלו לא תסרה, לא תחבא, הוא גם לא קם בתחיית המתים, ושכפר בתחיית המתים מהתורה, הוא מודה בתחיית המתים, אבל לא מוטה שזה מהתורה, יהיה תחיית המתים, הוא מהבודה, אז שבודה יקים אותך, אז הוא יישאר שם. ושפרשו מדרכי ציבור, כל אלה שלא רצו להתענות כשהציבור מתענים, דף י' א' עמוד א' מסכת תענית, הגמרא אומרת, כל מי שפורש מדרכי ציבור, באים שתי מלאכי השרת שמלווים לו לאדם ושמים ידיהם על ראשו, אומרים לו, פלוני זה שפרש מהציבור, אל יראה בנחמת הציבור. לכן הגמרא דורשת בדף ל' עמוד ב' מסכת תענית, כל נתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בנחמתה, אז צריך להתאבל בציבור. ושנתנו חיטתם בארץ החיים, מי אלה נתנו חיטתם בארץ החיים? כל אלה שנמצאים שם על איזה גבעה בירושלים. כולכם יודעים. ושחטו והחטיאו את הרבים, אלה שחטו, ולא רק לעצמם, גם החטיאו אחרים. למה לא? חמץ בפסח, הלחמניה. אומר לך זה לחמניה, ופותח את המאפייה שלו. זה מחטיא הרבים. ומארגן את ה... הרי מי ארגן את המצעדים של האלה? מי נתן להם גושפנקה? זאתי שהזכרנו את השם שלה לפני זה. היא זאתי שנתנה להם את הגושפנקה לעשות. היא התחילה את הכל. עכשיו, בטח, זהו. אז זה יבוא עליה היום. וכגון ירבעם בנבט, היא התחילה את הכל. וחבריו, יורדים לגיהנם ונידונים בה לדורי דורות, שנאמר ויצאו וראו בפגרי אנשים הפושעים בי, כי תולעתם לא תמות וישם לא תכבה והיו לדיראון לכל בשר. ממשיכה הגמרא וחותמת, גיהנם קלה והם אינם קלים. הוא כל כך, הקדוש ברוך הוא כועס על הנפשות האלה של הרשעים, שגיהנם קלה והם אינם קלים. אז בסדר עולם, בפרק ג' הוא הוסיף שגם המלעיגים על דברי חכמים, גם בפניהם גיהנם ננעלת ונידונים בה לעולמי עולמים. כך הוא כותב. לא מבין מה הוא הוסיף פה. כי סוף סוף המינים זה המלעיגים על דברי חכמים. אז זה אותו דבר. טוב, לא נורא. בכל מקרה יש כאן שתי עונשים לכל הרשימת שלינדלר הזאת. שתי עונשים. עונש אחד לגוף, עונש אחד לנפש. לגוף, תולעתם לא תמות. מה זה לא תמות? אז גם אם יבואו תולעת בוחרית שיש לה שיניים זהב, ככה, יש לה תותבות, שהיא לא מרגישה את הכאב, והיא הולכת ונוגסת, כמה שהיא תנגוס, קודם כל הוא ודאי מרגיש. הגמרא אומרת שבת י' ג' קשר עימה למת כמחת בבשר החי, גם בברכות י' ח'. אז הוא מרגיש את זה, רק שהוא לא יכול לצעוק, לא יכול לצעוק, לא יכול להביע את הכאב בצעקה, אבל הוא מרגיש, הוא שומע, הוא רואה את הכל. אז קודם כל כואב לו. אז מה תגיד, גם אם יביאו תולעים חזקות, וכבר הזכרתי את הרב מעבר יבוק רבנו אהרון ברכיה ממודנה, שכתב מספר התולעים זה לפי מספר האבונות שיש לו. ועוצמת התולעים זה לפי עוצמת החטא שבכל אבון. זאת אומרת, אם יש אבון קשה, אז יהיה תולעת חזקה, ואם אבון קל, אז יהיה תולעת משי, כזאת רכה. ומאיפה הראיה שאני רציתי להביא, הוא לא מביא, מרבי אליעזר ברבי שמעון, שאשתו פחדה לקבור אותו, אז השאירה אותו למעלה בעליית הגג, ואחרי כמה חודשים ראתה תולעת יוצאת מהאוזן שלו. ואומרת הגמרא, שמה מינה מתחילה הקליעה. אמרו לה, לא, צדיק היה. אלא שפעם אחת שמע בגנות תלמיד חכם ולא מיכה, אז הנה, אתה רואה שיש לו אבון אחד, הביאו לו תולעת אחת. ומכאן שהתולעת אוכלת גם את האיבר שבו הוא חטא. אז אם מישהו שחטא בברית שלו, וואי, אליקי, נחשים יבואו עליו, נחשים יאכלו אותו. אז זה מה שהוא כותב. איך לא מתחלה מהר? תולעת העם לא תמות, יהיה תולעת אינמורטליטי, יש לה אינפיניטי. אוכלת הבשר והבשר ממשיך וגודל, ממשיך ותופך, ואוכלת וממשיך ותופך, תולעת העם לא תמות, ואישם לא תכבה, זה בגיהנם. אז נפשות הרשעים שורפים אותם, ואז מקימים אותם עוד הפעם, ושורפים אותם ומקימים אותם עוד פעם כמספר הפעמים שהוא חטא. כי אי אפשר לומר שהוא יהיה נשרף פעם אחת ויתקלה. ולא דומה רשע גדול לרשע קטן, רוצח פעם אחת לרוצח פעמיים, רוצח המונים לרוצח מועטים וכו'. אז דיברנו על זה כבר. אז הנה שתי העונשים שמביאים בגיהנם. כותב הרמב"ן,
ותמיד אני נהנה ללמוד את הרמב"ן, כי זה לא רק בגלל מה שהוא כותב, אלא בגלל מי שהוא היה. זאת אומרת, יש לפעמים אדם קטן כותב דברים גדולים, ויש לפעמים אדם גדול כותב דברים קטנים. יותר שווה האדם הגדול שכתב דברים קטנים, מאשר אדם קטן שכתב דברים גדולים. כי סוף סוף זה יצא מקולמוסו של הרמב"ן, זה אדם אדיר. אז גם אם אנחנו מוצאים אצל הרמב"ן כל מיני דברים שהם לא כאלה תחשיט, קוראים את זה ביידיש, לא כזה תחשיט, אבל עצם זה שהוא הוציא את זה, כל שכן שכל מה שהוא מוציא זה דברים גדולים. כל מה שהרמב"ן, משהו פלא. אז אני מציע לכולם בחום ובאהבה לעשות סדר על כל הרמב"ן על התורה. אתה תמצא שמה מרגליות. יפה מאוד הרמב"ן על התורה. בכל מקרה, רמב"ן שער הגמול, כותב ככה. הרשעים הגמורים החמורים שנידונים לדורי דורות, רצון האדון ברוך הוא מקיים אותם. אין בקבר, אין בגיהנם. מה מקיים אותם? תולעת אכלה, מה נשאר כבר לאכול? רצון האדון ברוך הוא מקיים אותם. זאת אומרת, כמה שהם יסרפו, הם לא יתקלו, ועד שהם כבר כן יתקלו, עוד הפעם יחזרו. ודן אותם בעונש וצער שאינו מחלה את הנפש החוטאת האי. זה היא לא מתקלט. גם אתה רואה שכביכול הוא ספר במדרשים שהיא נשרפת, חוזרת וחיה. והיינו גיהנם קלה ואינם קלים, הם אינם קלים. רצה לומר שיוסיפו לסבול הצער ההוא ולא מתקלים מהעונש. אותו דבר כתב רבנו יום טוב בן אברהם על סבילי. מי זה היה? יום טוב בן אברהם על סבילי. תתחילו מהר לעשות ראשי תיבות, מה יצא? ריטווה, ריטווה. רבנו יום טוב בן אברהם על סביליה, היה מסביליה שבספרד, היה גאון גדול, ספרדי, היה ספרדי. כל הראשונים כמעט היו ספרדים, חוץ מהראש, ריף, רמב"ם, כולם כמעט היו ספרדים. והוא, כן, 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 והריטווה, והריטווה, הרב חידה כותב עליו מזיערה אילעד האדם. והסברתי פעם, מה זה זיערה אילעד האדם? אז רבנו ארי מסביר שלפני שאדם הראשון חטא, היו נשמות שלא רצו לחטוא, פרחו ממנו. ולא השתתפו בחטא. אז הרב חידה כותב שריטווה הוא מהנשמות האלה שלא היו בחטא אדם הראשון. סתבין כאילו איזה נשמה אדירה הזאת. ריטווה רבנו יום טוב בן אברהם על סבילי בחידושים שלו שם על הגמרא ראש השנה י"ז עמוד א', והריטווה כותב שמה שגיהנם קלה והם אינם קלים, גיהנם קלה לאותם הכיתות השנויים למעלה, אבל הם אינם קלים ונחלשים מהאיסורים, אלא יהיה להם כוח לסבול את זה. עכשיו, לפי שתי הפירושים האלה, הן של הרמב"ן, הן של הריטווה, שהם היו מרבותינו הראשונים, עולה מכאן שמה שאמרו גיהנם קלה והם אינם קלים, הולך לרעת הרשעים, לא לטובתם, לרעת הרשעים. אבל הרמה מפנו, רבנו מנחם עזריה מפנו, הוא לא מהראשונים, והוא מהאחרונים, והוא היה מאוד סוגד ואוהב את הרמק, והוא כותב, הרמק זה מורי ורבי, אבל הוא היה דור אחריך, איך אתה כותב הוא מורי ורבי, אז מיד הוא ממשיך ואומר, על ידי ספריו, והוא כתב ביאור על פרדס רימונים של הרמק, וקרא לביאור הזה פלח הרימון. ובפלח הרימון שלו, של הרמק, או של הרמה, רמה בעין, רבנו מנחם עזריה, היה מקובל קדמון, לפני 400 שנה באיטליה, הרמק לפני 500 שנה בצפת, ותחילת ראשיתו בספרד, בקורדובה, קורדוברו, מכאן גזור השם שלו. והוא כותב הרמה מפנו, שמה שאמרו חזל גיהנם קלה והם אינם קלים, אחרי שהביאה את כל הרשימה הזאת, לא נדרש לרעתם, נדרש לטובתם, גיהנם קלה, אבל אל תדאג, הם לא קלים. יבוא יום אחד שהגיהנם ייפסק, אבל הם לא ייפסקו, יהיה להם תיקון. מתי יהיה להם תיקון? בסעודה הגדולה, אומר המדרש, קופיות עמוד ב' מסכת פסחים, העיני בבטרה של העתיד לבוא, הקדוש ברוך עושה סעודה גדולה לצדיקים, ואז מעמיד שמה, אומר דברי תורה, תורה חדשה מאיתי תצא, ואחרי הדברי תורה אומרים קדיש. ואז כל הרשעים בגיהנם צועקים, אמן, יהיה שמר הבא מברך. כל הרשעים. ואז הקדוש ברוך הוא שואל אותם, מי אלה שאני שומע אותם ממרחקים עונים לקדיש? אומרים לו, בניך הם, שחטאו מסכנים והלכו שולל אחרי יצרם. אומר להם, למה ככה? ייכנסו לפה לסעודה וישמחו איתנו. ומכאן שיש תיקון גם לרשעים לעתיד לבוא. וזה מה שכותב הרמה מפנו, גיהנם קלה, אבל הם אינם קלים, אל תדאג, הם לא קלים. אז אני רציתי להביא לזה רמז מהפסוק אצל המעמד הסנה, אצל משה רבנו, הסנה בוער, איננו הוא קל. מה זה אינו הוא קל? איננו הוא קל? שהוא לא מתקלה, וזה בדיוק יהיה עם נשמת הרשעים לפי הבירוש של הרמה מפנו.
זאת אומרת, הם הצטרפו, אבל איננו הוא קל, הנשמה לא תתקל, לא תתקלה. הפך מפירוש של הריטב"א והרמב"ן. ותמיד אנחנו הולכים ומצדדים, גם בפסיקה בהלכה וגם בהכרעת ביאורי ההגדה אחרי רבותינו הראשונים. כי לא דומה הראשונים לאחרונים. אז גם שאנחנו מאוד אוהבים את הפירוש הזה ורוצים ללכת כמו הפירוש הזה, יותר מכריעים כמו הפירוש של הרמב"ן והריטב"א, שזה נדרש לרעתם. יותר נראה שהרמ"א מפנו מסכים לזה שזה נדרש לרעתם, רק הוא כתב את זה על דרך הפרפרת, הכף זכות, תפילה של היעיר רצון שהם לא התקלו, אבל באמת נראה שזה רשעים גמורים, ואז מינים, אפיקורסים, כפרו בתורה, החריבו בית המקדש, שם יש הרבה עריכות בזה בירושלמי מסכת פאה, ואז ממילא צריך ללכת כמו הפירוש של הראשונים, חוץ מזה שדבריו של הרמ"א נסתרים לחלוטין מדברי הרמח"ל. וכבר הזכרנו כמה אנחנו אוהבים את הרמח"ל ומצטערים מאוד שהתורה שלו לא התפרסה כמו תורת הארי, הארי הכי מפורסם מכולם. והרמח"ל רבנו משה חיים לוצאטו, שהגאון מווילנה כשבא לכתוב הגאות שלו על המסילת ישרים, הוא כותב 11 פרקים ראשונים זה רוח הקודש. וכשהוא עשה, אין מה לעשות הגאות. מה תגיד הגאון מווילנה לא יודע לעשות הגאות? איפה שתשים את הידיים שלך הגאות שלו? יש לו הגאות על הזוהר, הוא כותב לו, עשיתי הגאה אחת על הזוהר עד שלא היה לי 30 ראיות שאני צודק. ולא עשיתי הגאה על הגמרא עד שלא היה לי 10 ראיות שאני צודק. 10, 15, אני כבר לא זוכר מה קראתי, קראתי את זה לפני הרבה זמן. אבל אתה רואה 30 ראיות, הוא בא עשה הגאות על השולחן ערוך, יש לו הגאות שלו, יש לו הגאות הגרא, איפה שאתה לא שם לב, תלמוד, בא וירושלמי, בירושלמי זה לא כל כך הוא, זה יותר התלמידים שלו, שנות אליהו כתבו. יש לו ביור בספרה דצניעותה, על הספרה דצניעותה שהרבי חיים מוולוז'ין עשה לזה הקדמה גדולה, והוא כותב דברים נשגבים ונוראים על הגאון מווילנה. מדהים. והגאון מווילנה היה גאון גדול. אז הוא, כשהוא בא לעשות הגאות על המסילת ישרים של הרמח"ל, הוא כותב שזה ברוח הקודש. אין מה לעשות הגאות. אז באמת הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, היה צדיק גדול, והוא כותב, יש לו ספר שנקרא מאמר העיקרים. וברוך השם, פתחתי גם את זה, ואתם רואים שאני מנסה להביא לכם ורייטי, מניפה מכל, מהראשונים האחרונים, אחרי שישבנו על הסוגיות האלה הרבה זמן. ובמאמר העיקרים הוא כותב ככה, הגיהינם הוא מקור לנשמות הראויות להיענש, ואם ראויים הם לשכר, אז אחרי הדין יתארו מחטאם וילכו למנוחתם. וזה בדיוק החילוק שאנחנו הבאנו ברשעים. ואם לא ראויים, והיו רשעים גמורים, יענשו עד עובדם וכליונם, הם יעלמו מהמציאות אחרי שיסבלו. ודבר זה לא יקרה לישראל אלא מעט מן המעט. כמעט זה לא קיים, אבל יש. אבל יש. ולפי זה מה שאומר הזוהר המשפטים קופי עמוד א', אין כליה לנשמות ישראל לעד ולעולמי עולמים, זה לשון הזוהר, היינו בכללות. אבל יש יוצא מן הכלל. כי הרמח"ל ידע את הזוהר הזה פשוט. והזוהר כותב אין כליה לנשמות ישראל. אם אין כליה אז איך? אז צריך להגיד שהזוהר כתב אין כליה בכללות, אבל בפרטות יש כמה כאלה שכל כך הכעיסו שהנשמה שלהם אחרי כל העונשים תתקלה. וזה יותר מצדד לשיטת הרמב"ן והריטב"א, גיהינם קלה והם אינם קלים, שזה נדרש לרעה, ולא כמו הרמ"א מפנו שדרש את זה לטובה. ברור? יופי. עד כאן עניין השריפה ששורפים את הרשעים, ועכשיו קצת על הזמן. מה שמעניין, שבירושלמי מצינו חוץ מהאש עוד משהו. אז מה הולך איתם שם הרשעים חוץ מהאש? ירושלמי סנהדרין, פרק י' הלכה ג' דף נ' ג' עמוד א'. כותב הירושלמי, יהודה ברבי חזקיה ורבי אמרין, הקדוש ברוך הוא דן את הרשעים בגיהינם 12 חודש. וזה כבר עשינו אריכות גדולה על 12 חודש האלה, משפט רשעים בגיהינם. בתחילה הוא מכניס בהם חכה לפיהם, ואחר כך זורק אותם לאש והם אומרים אוי אוי. קורבן העדה מפרש, מה זה חכה לפיהם? שלא יגדפו כלפי מעלה. אז מכניס להם חכה לפה וזורק אותם לאש. לכאורה זה סותר את מה שלמדנו. אתם זוכרים שלמדנו בזה שרשעים על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה ודקנקנו את הגמרא בעירובין יוטט, על פתחה של גיהנם לא, אבל בגיהנם כן חוזרים, כולם חוזרים בתשובה, והראיה מעדת קורח. עדת קורח במסכת בבא בתרא עין ג' שהגמרא אומרת שאמר לו ההוא תעיה בו עבר אכה עדת קורח, ואז הוא שם את האוזן שלו ושמע משה אמת, תורתו אמת, אנחנו בדעים, איך?
הרי רשעים אפילו על פתחה של גיהנם לא חוזרים בתשובה. אז כמה תירוצים? תירוץ ראשון היה של הגמרא, אבא ראשי אומות העולם, אבא ראשי ישראל. וכיוון שקורח הוא יהודי, אז, אז ראשי ישראל כן חוזרים בתשובה. וראשי אומות העולם לא חוזרים בתשובה. תירוץ שני, פתחה של גיהנם לא חוזרים, אבל בגיהנם כולם חוזרים. תירוץ שלישי, ואני חושב שהוא ממתק יותר מכולם, שהם אמרו משה אמת ותורתו אמת, אבל אל תאמינו לנו, אנחנו בדעים. זה לכן הם אמרו ואנחנו בדעים. הרשע תוך כדי דיבור הוא מתעצבן על עצמו ומתחרט. אתם מכירים את אלה? אתה מוכה לו, תמחה לו, למה לא? תמחה לו, טוב אני מוכה לו. ואל תעצבן אותי פעם הבאה, אבל מחלת, די, מה אתה עכשיו עצבני עוד פעם? אני לא אמחל לך פעם הבאה, אבל עכשיו מחלת, לא? הלב נקי, לא? לא? מה לעשות? ויש כאלה שמחלו, אמרו סליחה, העבירו מעלה, ורק מזכירים להם את ההוא עוד פעם, הוא לא ימחל לו, אבל אמרת אתמול שמחלת. מה אתה רוצה? עוד פעם מעורר את המתים? לכן יש לפעמים לב שחור, מה לעשות? ולפעמים אנשים שמגיע להם גם שיהיה נגדם לב שחור. בכל מקרה, משה, אתה פה, היה שקט קצת, רק הזכרתי גיהנם. מה אתה אומר? הרב חל איפה כבור? היום הייתי בסיוק סיוון, והייתי שם כתוב, ברוכים הבאים לקבר הרמחל, נכון? הרמחל קבור בסילואן? לא, לא. אולי זה ראשי תיבות של איזה מוצטפח, רחג'ילי, לא, לא, היה שם כבר של יהודים. לא, לא, לא. כתוב שם... לא יודע. היית עם המשקפיים משה או בלי? לא יודע מאיפה, משקפי שמש. היי, בדיחת השנתיים, נהיה רציניים קצת. אני שמעתי שהוא קבור ליד הרבה קיבה. אז אני יודע שהוא קבור בטבריה, זה מה שאני יודע. יש אומרים קבור באיטליה, איטליה, ועכשיו אתה בא מביא שמועה שלישית בסילואן. לא יודע, פעם הבאה שאתה שם תיקח תמונה, תראה לנו, לא יודע, קושיה. בכל מקרה, בפשט הפשוט הוא קבור בטבריה, והרי היה גם שהגרא עצמה, עצמו אמר שאם הוא היה חי בתקופת הרמח"ל, הוא היה מגיע עד לטבריה לשמוע ממנו מוסר. כנראה שהוא נפטר שם בטבריה, האמת שהוא לא הספיק להאריך ימים בטבריה, והוא נפטר בארץ ישראל, גם הוא נפטר צעיר, וגם אחרי שנה בארץ ישראל הוא כבר נפטר. הלך לעכו בסוף ימיו, ושם חלה במחלה, ובסוף נפטר, היה לו ישיבה פה בירושלים, ירי משה, ויש הרבה מה לדבר עליו, אישיות מאוד מדהימה. בכל מקרה, מה שמעניין, שהירושלמי כותב שהוא מכניס חכה לפיהם. אז איך מכניס חכה לפיהם? הרי אמרנו שהם חוזרים בתשובה. אז צריך להגיד, או שמדובר על ראשי אומות העולם, שהם לא חוזרים בתשובה, ואז צריך להכניס חכה לפיהם, או שמדובר, כמו הפשט שאמרנו, שהם אומרים, אל תאמינו לנו, כי אנחנו בדעים, ואז מכניס חכה לפיהם. לא חזרו בתשובה. טוב, ואז מכניס אותם לאור. ממשיך הירושלמי וכותב חידוש, ואחר כך מכניסם לשלג. אה? מה זה, ונציה? מה זה, אירופה הצפונית? מכניסן לשלג, והם אומרים, וי וי. וקבלו דינם ויהיה להם חלק לעולם הבא, שהם לא, לץ לא שמע גערה. אדם, מהירים לו פעם אחת יפה, בעדינות, אז הוא צריך להבין בין הרמזים, מה שמהירים לו. לא הבין בין הרמזים, אומרים לו בפירוש. לא הבין בפירוש, גוערים בו. מישהו גם גערה לא מבין, עוזבים אותו. תעשה מה בראש שלך, עזוב אותנו. והפסוק אומר, לץ לא שמע גערה. מישהו טיפש בלץ, גם אחרי הגערה הוא לא שומע. לא מבין, שומע, הכוונה מבין, כמו שאומרים באנגלית, I hear you, I understand, מבין, כמו שכתוב אצל יוסף, לא שמע, אליה נשכב אצלה להיות אמא. מה זה לא שמע? אמר, אני לא מבין את מה שאת אומרת לי. היא אמרה לו, אני אשת הגוי, ואין יהודי חוטא באשת איש בבעל אשת הגוי. הרי זה לא אשת איש, אין להם נישואים, הם כלום. והוא לא שמע אליה, לא רצה לשמוע את התירוץ שלה. בכל מקרה, אתה רואה מכאן שנידונים כמה? 12 חודש. נידונים גם בשלג, גם באש. גם בדעת זקנים על בעלי התוספות על התורה, ראיתי על הפסוק, לעת החרב המתהפכת, זו גיהנם שמתהפכת מחם לצונן ומצונן לרחם על הרשעים. לעת החרב המתהפכת. זה אלה שעושים מצעדים, הם המתהפכת. כן, הם לעת החרב. תבוא עליהם, לעת החרב. עכשיו, לא בירושלמי ולא במפרשים על הירושלמי, לא כתוב שמה בשום מקום כמה שלג, כמה אש. כמה אתם אומרים? חודשים, שנים.
איפה? לא כתוב החילוק. כמה אש, כמה שלג? אה? אז קושייה, לא כתוב כמה. כתוב נידונים 12 חודש, מכניס אותם לאש ואז מכניס אותם לשלג. כמה? באותו יום עושים ביקורים, באותו... מה, איך הולך? מה החילוק של הזמנים? אז ראיתי בזוהר נוח, בדף סמך ח' עמוד ב', שהזוהר מחלק שיט היר חיינון במאיה ושיט היר חי באשה. חצי חצי. חצי חצי. אבל שימו לב מה הזוהר כתב. שיט היר חיינון במאיה. לא אמר שלג. אמר מאיה. אז אולי מדובר על מי שלגים. עכשיו מי שיודע, מי שלגים קרים יותר מהשלג עצמו. ולכן מי שחטא עם הגויה או חטא בזכר, בר מינן, שבשמור, או חטא עם הגויה, הוביל שבעה נערות בשמיים, שרמז לשבעה נערות של המלכות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד מלכות. אז עכשיו הוא צריך, חוץ מהתעניות שהוא עושה, וחוץ מהפדיון שהוא עושה על התענית, הוא צריך גם להתגלגל שבעה גלגולים בשלג. אז שבעה גלגולים בשלג שמתגלגלים, גלגול ראשון אתה לא מרגיש כלום. דווקא סבבה, זה מה שאמרו, קשה, לא קשה. נחמד, חוויה. חכה, זה לא ככה. אתה צריך להתגלגל סיבוב שלם, כמו שמגלגלים את הסושי על הרול, ככה מגלגלים סיבוב שלם, תעמוד. עכשיו, סיבוב שני, תתגלגל, תעמוד. ככה שבעה. בשלישי אתה כבר לא מרגיש את האיברים, את הרגליים, את הידיים, אתה לא יודע אם אתה חי או מת, אתה לא יודע מה קורה איתך. הבן איש חי כותב שמשכב זכור יש אומרים 9 גלגולי שלג. וזה האיסורים האלה. עכשיו, אם אין שלג, מה נעשה? מה נעשה? לוקחים... נגיד שאפשיר השלג, וברגע שמפשיר השלג בחרמון, כל המקוואות מתמלות מהמים של השלגים. אז יטבול 7 טבילות במי שלגים. אוהו, זה פי 1,000 יותר כואב. זה, אתה לא יכול לשים את הרגל שלך. אתה שם את הרגל שלך במדרגה הראשונה של המקווה, יוצאת לך הנשמה. יורד עוד מדרגה, יוצאת הרוח. עוד מדרגה יוצא הנפש, ואתה ככה על המים. לא מרגיש כלום. עכשיו, לפעמים, אין לך מה אתה יכול לעשות, אין שלג ואין מי שלגים. חום אימה מהאבונות של הרשעים, גדור הארץ מתחמם. מה תעשה? לוקחים קרח, בלוקים, מכניסים בלוקים של קרח למקפיא, ושמים אותו, קושרים אותו עם שתי חבלים, ושמים את הבלוקים של הקרח מעל מקווה ריק. ואז לאט לאט טיפים טיפים, הכל מפשיר, שם בלוקים של קרח, הכל מפשיר, הנה יש לך מי שלגים, זה גם נקרא. זה עוד יותר כואב. למה? זה ממש כואב. יש כאלה לא נהגו כל כך להחמיר, אז מה שעושים, פשוט לוקחים בלוקים של קרח, אתם מכירים את הסלטים של מיקי? מיקי, סמי, לילי, יש להם סלטים כאלה עם 5 קילו המרובעים, הסלטים האלה, אתה מכיר? גומרים את הסלט הזה, זה חיי המתים, ואז אתה ממלא אותו במים, שם אותו במקפיא, ממלא כמה כאלה, ואז מוציא אותם, ואז יש לך בלוקים של קרח. אתה לוקח את זה למקווה, שם את זה במקווה, עם טמפרטורה, בודק שזה צונח לאפס או מתחת לאפס, בדרך כלל נהגו אפס, לא להחמיר. זה לאפס, ויאללה, טבילות, תטבול. שכה, אמר לי אחד, אני לא יכול, רואה בחורות, יש לו זה אש, אש לוהטת. אמרתי לו, תבול במקווה אפס, מעלות, נראה אותך אם יהיה לך אש לוהטת. פחד אלוקים. אז יש כאלה נהגו לעשות את זה. היום אתה תגיד לרבנים, יגיד לך, צריך להחמיר, אתה משגע את הקהל, והקהל ככה, וזה לא הדור, וזה כן הדור, ויברחו, ולא ירצו לחזור בתשובה. אז אני, עוד הפעם, כמה פעם אני אגיד, השיעורים האלה זה לא למתחילים. ממתי אמרתי את השיעורים האלה למתחילים? למתחילים יש את הרב פלוני שהוא טוב למתחילים, והבדרן והחקיין, והוא, אתם מכירים, ההוא החקיין מבני ברק, והוא הבדרן מהדרום, והוא, כל אחד יש לו את הג'אנר שלו. אז אני כבר למתקדמים, מה שנקרא כיתה י"ב. מקווה הערים מזמן לא הייתה, בכלל לא קר שם, לא קר, חם, חם מהאבונות של האנשים, חם גם שם. יש הכי קר שהייתי בו בארץ זה שמיה ואבטליון, זה הכי קר, ולא השמיה ואבטליון מה שיש, איך שאתה נכנס זה בתוך בית כזה, לא זה, יש את השמיה ואבטליון המקורי שנמצא בראש ההר, כי מה שיורד למטה זה יורד למטה, מה שנמצא כמו בית כזה ונכנסים, זה קר. לעלה למעלה שמה, זה הכי קר בארץ בטבעי. לא טבעי, זה כל אחד לפי הקוביות קרח שהוא זורק בפנים. אז זה הכי טוב. תנסה את זה, משה, תנסה, אולי קצת תירגע. התחמם עוד יותר. המקווה התחמם, איך שנכנסת. מה נעשה?
טוב, מה נעשות? בכל מקרה, מהזוהר משמע, הזוהר כתב, שיטה ירחי אינון במאיה ושיטה באשה. אתה שומע? שיטה במאיה, שיטה באשה. אז איך מאיה? הרי מהגמרא עולה שלג. אז צריך להגיד, אולי זה מי שלגים. תכף נראה שראיתי אחר כך בזוהר אחר, שהזוהר כותב תלגה, משמע שלג ממש. אז למה זוהר הזה כתב מאיה? אז הזוהר כנראה רצה להשוות במה שהוא עסק בו. הוא עסק, איזה זוהר זה? איזה פרשה אמרתי? נוח. והזוהר שם עסק פרשת נוח במים. אז הוא רצה להגיד שאנשים של, ש, שנידונו במבול של נוח, הם נידונו כמו בגיהנם. למה? כי הזוהר כותב שם, אמר רבי יוסי, בטרנד עינין דגיהנם עידנו במאיה ואישה. במאיה דמאיה דנחתו עליי ומלילה אבו צנינין כתלגה. המים שירדו עליהם במבול היו קרים קרים כמו שלג. באשה דמאיה דנפקי מטאטה רתחים כאשה. המים שרותחים מלמטה יצאו מלמטה רותחים כמו אש. קודם כל הגמרא אומרת במסכת שבת שהשאיר לזה זכר, וזה גן השלושה. שלושה כנגד בלעם טיטוס וישו. גן השלושה בסכנה. סחדה שמה, איפה שכל המושחורים נמצאים שמה, שבנעו מהאדמה. אז אלה המושחורים. אז זה כינוי לדודנים, מי שלא הבין. אז אלה שמה, אתה הולך שמה, הם נכנסים לך, עושים אשר יצר שמה בפנים, ואתה שוחה, אך חמים ונעים. בגלל מה חמים ונעים? לאנשים, בואו לכאן, תשמעו שיעורי תורה, לך לך שם על הסחדה, שיהיה לו חמים ביניים, שם הכל מהגועל נפש שלהם. אז מה שיצא, שהזוהר שם דיבר, כיוון שהזוהר השווה את דיני גיהנם לדין הזה של המבול, אז הזוהר אמר, מאיה, אבל באמת זה תלגה. הבנתם מה שאני מנסה להגיד? הזוהר דיבר שם על איך שנידונו דור המבול. דור המבול נידנו במים קרים ומים חמים. מכאן הזוהר יצא שככה בגיהנם, דנים אותם במים קרים ומים חמים. אבל באמת זה לא הפשט, לא במים דנים אותם, אלא בשלג. ואתה רואה שגם הזוהר אמר צנינין כתלגה. כשהם ירדו למטה, ירדו כמו תלגה, כמו מים קרים, כמו שלג. אבל זה באמת המקור שלהם שלג. בכל מקרה, מקווה שהבנתם, למה דווקא שלג ואש? מה הפשט? מה הפשט? אז מה, כנגד מה שהם התעצלו מלקיים מצוות עשה, אז 6 חודשים באש. התעצלתם? אתם, לא, יש אומרים הפוך, אני אומר הפוך. יש אומרים, כנגד מה שהם התעצלו וקיררו את עצמם, אז שם מידה כנגד מידה, ויכניסו אותם לשלג, כי הם קיררו את עצמם. וכנגד מה שחיממו את עצמם לעבירה, שם יכניסו אותם לאש. אני אומר הפוך. כנגד מה שהם חיממו את עצמם לדבר עבירה, לא רצית להתקרר, אז בוא נקרר אותך, חביבי, תקלגל פה בשלג. כנגד מה שהם חיממו את עצמם לעבירה, וקיררו את עצמם למצווה, ולא רצו להתחמם למצווה. קום, תלך! אז שם יזרקו אותם לאש. הבנתם? יופי. בכל מקרה, זה מה שיצא, מידה כנגד מידה, וככה מצאתי גם בספר חסידים, משנת חסידים, היכל הקליפות, פרק ו' והיכל A, גם הוא כתב את הסוגיה הזאת. עכשיו, בזוהר ואיך יראה שלם את חטא, הנה הזוהר שרציתי להביא לכם, עמוד ב', הוא כותב שזה דינה דחייביה דגיהנם, תריסר ירחי פלגה מיניו אשה, פלגה מיניו בתלגה. אתה רואה שהוא אמר תלגה מפורש, לא צריך כבר את כל הפלפולים. הזוהר כתב מפורש תלגה, ואיך המשתל מנפשיו, איפה הנפש שלהם הכי משתלמת, סובלת, בשלג. כמו שאת אמרת בפרוס שדי מלאכים בתשלג בצלמון, יכול לרף ישראל כן, תלמוד לומר, לא תירא לביתה משלג. מה יכול אף ישראל כן? אז מה הזוהר מדבר? על איזה רשעים של אומות העולם ידונו בשלג? אז הרמ"א כותב, לא הבנת. יכול אף מי שיתנהג כמו ישראל כן? תלמוד לומר, לא תירא לביתה משלג. זאת אומרת, לא שהזוהר בא להגיד שאת ישראל לא דנים בשלג. דנים, אבל הזוהר אמר, יכול אף ישראל כן? כאילו מה, גם את ישראל ידונו בשלג? אז הרמ"א מפרש, לא, הכוונה, יכול אף מי שיתנהג כמו ישראל כן? שהוא יהיה נידון. תלמוד לומר, לא תירא, אתה לא צריך לפחד, אל תדאג, אתה לגן עדן. הבנתם מה עשה פה הרמ"א, איך סידר פה את הזוהר? אתה רואה שאתה לומד זוהר בלי מפרשים, אתה מגיע למקומות חשוכים. חייב ללמוד למפרשים. בכל מקרה, מה? השאלה, חייבים מקווה? זאת אומרת, אם אתה לא יודע, מכך קוביה של קרח.
יש כאלה שבלית ברירה, נכון, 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 אבל זה חרטה, זה הדבר הזה. לקח קוביה של קרח ומרח לו על הידיים ועל הזה. יש כאלה, ראיתם מקובלים שעושים את זה, אבל זה... זה, בן איש חי, מה הוא כתב? הוא כתב שלא תהיה עכשיו, לא אתה, שפלוני לא יהיה עבריין, יגיד, אני, אתה יודע מה, לא יורד שלג, אז אני לא אעשה עכשיו את התיקון. הוא אומר, זה לא קשור. אתה תעשה את התיקון, כשירד שלג, נשאר לך רק שבע גלגולים, וזהו. זאת אומרת, זה לא חייב להיות סמוך אחד לשני. זה לא סמוכים לעד לעולם עשויים באמת וישר. אלא אתה יכול ישר לעשות את התיקון עכשיו, ואחר כך לטבול בשלג. שיבוא הזמן. אני מכיר אחד שטס, מיליונר. הבאנו לו את התיקון וזה לא היה שלג. טס לאלסקה. עשה שמה, לא זוכר את המדינה שהוא אמר לי. טס לעשות גלגולי שלג. יופי, אשרב. יש אחד בניו יורק, אמר לי, הרב, לא היה לנו לעשות ברכת הלבנה. והיה היום האחרון, ואני מאוד מקפיד בברכה הזאת, כמקביל בני שכינה, אני מאוד אוהב את הברכת הלבנה, לקחתי את המטוס הפרטי שלי, ועליתי למעלה מעל העננים, ועשיתי לעננים, והנה, בירחתי ברכת הלבנה, בעוז והדר, אני לא הרבה בסלי שהיה מזיז אותם עם הידיים. אז כשיש כסף, אתה יכול גם לתקן את עצמך. אין בעיה, זה אפשר לעשות תיקונים גם כשיש כסף. בכל מקרה, לכאורה, שלא כמו חילוק הגמרא עולה מדברי, כמו הזוהר עולה מדברי המדרש. עכשיו בואו רק סיכום קצר חצי דקה. למדנו שהם נידונים הרשעים בשלג ואש מהירושלמי. ולא הביא לנו הירושלמי איזשהו amount of time, ערך זמן. הוא לא אמר כמה כמה. אז ראינו את הזוהר, שהזוהר חילק חצי שנה חצי שנה. يعني حצי سنه هو بخوفشات سكي، حצי سنه هو مدبر سارا. كخا ده اوبد، وكمان شذا تخلي يوت موت كوهب وصورم شتي عنيانين، ما حد له يروح لهنوت شام، ده جينام. شلو كخا، כמו اخيلوك شلا زوار، شذا حצי سنه حצי سنه لخورا ولا مع المدرش. تكشيفو توف مع المدرش كاتب. اوصار المدرشين مسخت جينام פרגים אל עמוד 92. تكشيفو توف. بكل ערב שבת מוליכים את הרשעים לשני הרים של שלג ומניחים אותם שם. ובמוצאי שבת מחזירים אותם למקומם ויוצא מלאך ודוחף אותם חזרה לאש. הוא אומר להם, יאללה! ככה הוא אומר להם המלאך. זה לא כתוב, את זה אני הוספתי. ויש מהם נוטלים שלג ונוטלים תחת בית שחיים. אני קראת לאש. כדי לצנן אותם בששת ימי המעשה, גונבים שלג משבת, לוקחים מתחת בית השכי שלהם, שלצנן להם את האש, כותב המדרש, והקדוש ברוך הוא אומר, רשעים, אוי לכם שגם בגיהנם אתם גוזלים, לא מספיק גזלתם פה בירושלים, חילקתם אדמות, עשיתם מה שאתם רוצים, שמור לי ושמור לך, עשיתם הכל קומבינות, שנאמר, צייה גם חום יגזלו מימי שלג שאול חטאו, כלומר אף בשאול חטאו. שאפילו בשאול הם חטאים, גנבו משאול. עכשיו קודם כל, מה משמע כאן? שמתי שלג? משמע שכל השנה כולה אש, ורק ימי שבתות הם הולכים לשלג לדון אותם שם. נכון? וזה לא כמו החצי שנה, חצי שנה שאנחנו דיברנו. אז קשה מהזוהר, שהזוהר חילק חצי שנה, חצי שנה. ומהמדרש עולה שרק בשבתות הם הולכים לשלג. ומה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? היי! אפשר ככה להעביר שיעור. אז זה קושייה. אז מה תגיד? אולי תגיד שהמדרש... חוץ מזה, שאתם זוכרים שדיברנו על רשעים בגיהנם ששופטים אותם, יש כאלה שלא שופטים אותם בשבת. אז מה תגיד? שהם לעולם לא יהיו בשלג לפי המדרש? או שתגיד שהמדרש קיים רק על רשעים שלא שמרו שבת. לכן זה הכל דחוק. הכל דחוק. אז מה הולך פה? אז אפשר ששתי השמועות אמת. אז ככה היה נראה לי לתרץ, דוחק אין ראיות, סברת הלב, אפשר לדחות. שהמדרש אמר שהם הולכים לשלג, זאת אומרת, יש להם חצי שנה דנים אותם באש, וחצי שנה בשלג, כמו שאומר הזוהר. שבתות הם הולכים לשלג. מתי? בחצי שנה שהם נידונים באש, אבל בחצי שנה שהם נידונים בשלג, ייקחו אותם בשבת לאש. למה? מה תגיד שיקחו אותם לשלג? איך אומרת הגמרא? תבן אתה מביא לאפריים?
רש"י פירש, האפרה היא עיר שכולה אפר. מה אתה לוקח, עיר שכולה תבן, אתה לוקח אותם למקום של הזה, אז צריך להגיד שגם המדרש וגם הזוהר אמת. והזוהר שאמר חצי שנה, חצי שנה, זה נכון. והמדרש שאמר שבשבתות לוקחים אותם לשלג, זה בשבתות שהם בחצי שנה שהם נידונים באש, אז בשבתות הם יהיו נידונים בשלג. ומה שהמדרש אמר שיהיו נידונים בשלג, הוא דיבר רק על החצי שנה הזה. אבל הנה חינמי, יש חצי שנה אחר שהם נידונים בשלג, בשבתות הם ילכו ויהיו נידונים באש. ועכשיו הכל סידרנו את הכל. מסודר? ככה צריך לשחק עם העניינים כדי להסביר את הכל ולא יהיה, שלא יהיה סתירה. לפי זה מה שנקט המדרש זה רק על חצי שנה. או שנאמר, וזה הכי קלאסי, לא מסכים עם זה, אבל זה הכי קלאסי. או שנאמר שהשלג זה לא עונש. בו מדובר על רשעים ששמרו שבת. רשעים ששמרו שבת הלכו בשבתות לשלג. ושם זה מקום המנוחה שלהם. לצנן אותם קצת. ולא מחזיקים טובה להקדוש ברוך הוא, עוד גוזלים אותו. הבנתם את הרעיון? זאת אומרת, המדרש לא אמר ונידונים בשלג. אין כזה לשון במדרש. הנה, מה כתב המדרש שקראתי לכם? אומר שמה שראשון, הנה, בוא נקרא לכם. בכל ערב שבת מוליכים את הרשעים לשני הערים של שלג ומוניחים אותם שם. במוצאי שבת מחזירים אותם למקומם. לא דיבר על עונש, לא אמר ודנים אותם שם. מניחים אותם שם. אז נותנים להם ככה, תירגעו. שכל הגביעות שיש להם, שהכל יירגעו, רגיעה. ואחר כך מחזירים אותם לשם. ואז ממילא, זה צריך לומר שאם נרצה עכשיו לפרש שיש חצי שנה, חצי שנה, ובחצי שנה מניחים אותם בשלג, אולי גם בחצי שנה שדנים אותם בשלג לוקחים אותם לשלג. רק השלג שדנים אותם בחצי שנה, שדנים אותם, זה שלג שרע, שלג שמחלה אותם, שמעניש אותם. וכשהם הולכים לשלג של השבתות, זה הוויקיישן שלהם. קיצור, למה אתם לא מחייכים? זה מקסים, הכל כל כך יפה. קרח יבש? טוב, כמה סרטים ראית, הרב בניין, בקרח יבש. אז זהו. טוב, עד כאן, רבותיי, החלק הזה. אני יודע שעכשיו זה חול המועד, והיה מישהו צריך לבוא בשש להעביר שיעור, אני רואה שהוא עוד לא הגיע, אז אנחנו ממשיכים ל... אז תסתכל, אם הוא מחכה בחוץ, אם כן. כן, הוא נמצא, הוא יכול להיות שהגיע? בסדר, אז אנחנו לא, בדרך כלל הם נכנסים. אז אנחנו לא נמשיך לצוער רותחת, סוף סוף חול המועד. הצוער רותחת תחכה לאחרי החג. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה, קדוש ברוך הוא, זה כל ישראל לבך חרבן להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל פורה.